בוקר טוב לסדון סמי עופר ולשף המייעץ ניר צוק. בוקר טוב. סדון סמי עופר, שף החדש, תפריט חדש. ספר לנו, מה התפריט החדש ולמה הוא מגיע עכשיו? אז קודם כל אני לא השף החדש, יש פה את שף אבי דדו שהוא שף מדהים שנמצא פה כבר 5 שנים. אני הצטרפתי לצוות לפני מספר חודשים בשביל להכניס טיפה רוח חדשה ורענון ברמת האירוח, ברמת הקונספט הקולינרי, ואני חוגג פה באצטדיון עם הקהל המדהים ועם הצוות הנפלא שעובד פה, ובאמת כל שבוע חושבים על מנות חדשות, מפתחים דברים חדשים, דגים חדשים, בשרים חדשים, רגע, צורות הגשה. זאת אומרת, אנחנו, כל מי שמגיע למשחקים קבוע כאן באולמות ה-VIP מקבל תפריט חדש כל משחק. כל משחק תפריט שונה, תמיד יש מגוון שהוא ידוע מראש, אבל אתה לא יודע אם יהיה לך השבוע או סבוקו טלה, או שיפודי עגל, או אבז ממולה. אין לדעת מה יהיה כל שבוע, זה מתחלף. ובבחינת המנות, זה מה שאתה אומר, נשמע מנות גורמה. לא, אנחנו מקפידים על מטבח ים תיכוני, טרי, טעים, כיפי, חומרי גלם טריים, הרבה ירקות, הרבה בשרים, הרבה דגים, לא מתחכמים, כל המנות מצולחתות, מוגשות אישית, כל מילפו, אבל גורמה זה לא. הבנתי, ואיך זה השפיע על הרמה של הפודקוסט פה באצטדיון? של ההוצאות תפעול הזה. אני לא יודע להגיד לך, אני יודע שכל עוד לא באים אליי עם פטיש, אני רגוע ושמח, אז כנראה שמשהו קורה בסדר. והפידבקים? הפידבקים מעולים, ממש, הקהל מחבק גם ברמת חברות שעובדות עם האצטדיון, וגם ברמת החבר'ה במשחקים פה ב-VIP, ממש מקבלים חיבוק מאוד גדול למהלך. אבל זה לא רק למשחקים, זאת אומרת זה גם לאירועים שהם מקיימים. נכון. זה למשחקים ולאירועים שמתקיימים פה באצטדיון, יש פה מגוון גדול מחדרים פרטיים ועד אולמות מאוד גדולים. אפשר לבנות גם תפריט מרור. בקיצור, השמיים הם הגבול. תענו, כמו באצטדיון. כמו באצטדיון, תודה. תודה רבה, ושארון בהצלחה. כיף.